מי שיסתכל סביבו, רוב בני האדם בעולם, נגיד 80%, 70%, 80%, מודים שהם סובלים מחרדה כלשהי. ובעצם במהלך הדברים אנחנו נבאר שלא רק 80% מהאנשים סובלים מחרדה, נסביר שבעצם 100% מהאנשים בעולם סובלים מחרדות, נסביר ממה נובעות החרדות, וממילא כשבן אדם מבין ממה נובעות החרדות, ממילא הפתרון גם כן לאיך לצאת מהחרדות ברור לגמרי. ולא רק שניתן פתרון לאיך לצאת מחרדות, אלא בעצם ניתן פתרון לאיך לצאת מכל סוגי החרדות שיש בעולם, מכל הסוגים, מכל המינים, מכל הצבעים. עד כדי כך שבן אדם יגיע לרמה כזאת שבה כמו ילד בן יומו שאין לו שום פחד ושום חרדה, ככה בן אדם יכול להרגיש, אם הוא ירצה כמובן, בן אדם יכול להרגיש מצב שכמו כמו שילד לא חרד מה יהיה מחר, מה אני אוכל בארוחה הבאה, האם אני אהיה בריא, האם אני אהיה חולה, ילד לא חרד משום דבר, ילד קטן, תינוק שנולד. או לדוגמה נגיד ניקח, נגיד דומם, נגיד אבן דוממת, כמו שאבן דוממת אין לחרדה, אולי יש לחרדה אנחנו לא יודעים, אבל כמו שזה נראה שאין לחרדה, ככה בן אדם יכול להגיע לרמה כזאת שלא יהיה לו שום פחד ושום חרדה משום דבר בעולם. והעניין של החרדות הוא בעצם הבעיה היחידה, או אולי אחת מהבעיות היחידות שאי אפשר לפתור אותן בכסף. כי כל דבר בעולם אפשר לפתור אותו, או אפשר לנסות לפתור אותו בכסף. אבל ברגע שיש לבן אדם חרדות, כל הכסף שיש לו לא שווה לו מרומה, ולו רק משום שהוא לא יכול לישון בלילה בשקט. ברגע שיש לבן אדם חרדות, החיים שלו אומללים, והאמת שמצד האמת לא כל כך צריך להעריך ולהסביר את העניין של כמה רע מרגיש בן אדם שיש לו חרדות, כי בן אדם שיש לו חרדות כבר אמור להבין לבד כמה רע הוא מרגיש, כל אחד שיסתכל על עצמו להבין כמה רע הוא מרגיש. אבל כרגע בעצם נסביר שבחרדות נמצאים לא רק אלו שנקראים בחרדות, אלא כל האנשים בעולם נמצאים בסוג של חרדה. וגם נסביר למה, ובעצם נסביר את זה על ידי שנסביר את השורש של החרדות. אם נסתכל על המהות של חרדה, חרדה היא רגש מסוים שהאדם מרגיש אותו בגלל תובנה מסוימת. זאת אומרת, לדוגמה, האדם מבין שהוא מזדקן, ואז יש לו חרדה מכך שהוא יהיה חולה, מכך שהוא ימות. בן אדם מבין שעכשיו יש גל של פיתורים, ואז יש לו חרדה מכך שיפטרו אותו. בן אדם מבין שהוא צריך משהו מסוים, ואז הוא חרד מכך שלא יהיה לו את הדבר. זאת אומרת, עכשיו, חרדה היא בעצם סוג של רגש. חרדה היא לא משהו ממשי, חרדה היא תחושה שיש אותה לבן אדם כאשר הוא חושב משהו מסוים. זאת אומרת, המחשבה יוצרת את החרדה. עכשיו, אם אנחנו נתבונן טוב טוב על המחשבה שיוצרת את החרדה, זה די פשוט לראות את זה. בעצם בן אדם חרד אך ורק מכך שיקרה לו משהו רע. זאת אומרת, בן אדם לא חרד מכך שהוא יזכה בלוטו, בן אדם לא חרד מכך שהוא יהיה בריא, אלא אם כן הוא חושב שזה יהיה רע שהוא יהיה בריא, אבל בן אדם בעיקרון לא חרד משום דבר שנתפס בעיניו כטוב. חרדה היא פחד מפני להרגיש רע. ברגע שבן אדם חושב שהמציאות ככה היא טובה וככה היא פחות טובה, באותו רגע יש לבן אדם סוג של פחד מכך שהוא ירגיש רע. עכשיו, חרדה, יש הרבה דרגות של חרדה. יש חרדות קיומיות, יש חרדות שהלחץ דם של הבן אדם עולה, שיש לו כאבי ראש, יש לו סחרחורות וכו' וכו'. יש הרבה סוגים של חרדות, אבל מצד האמת, כל סוג של פחד הוא גם סוג של חרדה. אפילו בן אדם שיש לו ספק, בן אדם שיש לו אפילו ספק, בן אדם אפילו שצריך לקבל החלטה ויש לו איזה ספק, מה לעשות? יש בזה גם כן איזה סוג של פחד שאולי אני אכשל, אולי אני לא אצליח. עכשיו, השורש של כל הפחדים והחרדות בעולם הוא שורש אחד, והוא די פשוט להבנה. ההפרדה שהאדם עושה בין טוב לרע היא השורש של כל הפחדים וכל החרדות וכל החששות וכל התחושות הרעות שיש לאדם. ונסביר. בעולם יש טוב ורע. בפרספקטיבה מסוימת, כבר הסברנו את זה פעם, אין הבדל בין טוב לרע, כי שניהם זה שתי מציאות שונות, שרק האדם שהוא בתוך העולם, רק הוא חווה את זה כטוב ורע. מה זה רע? כאשר בן אדם רוצה משהו וזה לא קורה, זה רע. או כאשר יש משהו שקורה שהאדם לא רוצה אותו, גם אז רע לאדם. זאת אומרת, כאשר יש התנגשות בין הרצון של האדם למציאות, רע לאדם. כאשר המציאות היא תואמת את הרצון של האדם, דהיינו, כאשר אין הבדל
בין הרצון העצמי של האדם לבין המציאות, באותו רגע זה נקרא טוב. זאת אומרת, בן אדם יכול להיות עם רצון עצמי, אבל הרצון העצמי צריך להיות מסונכרן, מותאם בדיוק למצב של המציאות. אם האדם רוצה אפילו בדבר אחד הכי קטן שונה מהמציאות, זה נקרא רע. זאת אומרת, אם נסתכל, אם בן אדם הוא לא שקוף לגמרי, אם הרצון העצמי של האדם הוא לא שקוף לגמרי, אז האדם סובל. מה זאת אומרת? בן אדם יכול שיהיה לו רצון עצמי, בן אדם צריך שיהיה לו רצון עצמי, אבל הרצון העצמי צריך להתאים למציאות עד רמה כזאת שלא יהיה אפשר להגדיר את הרצון העצמי. זאת אומרת, אם אפשר להגדיר, אם בן אדם מסוגל להגדיר מה הוא רוצה, זאת אומרת, אם ניתן להגדיר, אם בן אדם יכול להגדיר בדיוק מה הוא רוצה, זה בעצם אומר והרצון הזה של מה שהאדם רוצה הוא שונה מהמציאות, אז בעצם זה אומר שיש לאדם רצון עצמי, וממילא האדם מרגיש רע. בן אדם צריך להגיע למצב שבו כל מה שיש במציאות הוא רוצה את זה ככתרו וכלשונו, בלי לשנות לא לטוב ולא לרע. עכשיו, הדרך של האדם להגיע למצב שבו הוא חווה את מקבל את המציאות בשלמות וחווה אותו בשלמות, היא שורשה הוא בעניין תפיסת הטוב והרע. במציאות שלנו יש דברים שהם נגד רצונו של האדם, יש דברים שהם כרצונו של האדם, יש טוב ויש רע. עכשיו, בן אדם שמסתכל על השורש של המציאות וחווה את הכל כדבר אחד, בן אדם כזה, גם כאשר קורה משהו נגד רצונו, או כאשר המציאות הולכת כרצונו, שניהם טובים באותו מידה. זאת אומרת, האדם מצליח להסתכל על המציאות לא רק ברמה של אני רוצה וקורה אחרת, או אני רוצה וקורה מה שאני רוצה, אלא ברמה פנימית יותר שבה אין אני. זאת אומרת, בן אדם מסתכל על המציאות מלפני ההגדרה של האני. זאת אומרת, יש אני, שהאני הזה רוצה רצון, או רוצה שלא יקרה משהו, אבל יש אני, יש רצון, ויש מציאות. ועכשיו יכול להיות שהמציאות מתאימה לרצון של האני, ויכול להיות שהמציאות לא מתאימה לרצון של האני. אבל בן אדם צריך להסתכל על המציאות בפרספקטיבה של לפני האני המצומצם. כי איך שהסברנו, יש שני סוגי אני. יש אני, שזה המציאות כולה, שזה סוג אחד של אני, ויש גם את האני של האדם עצמו, שגם הוא אומר אני. עכשיו, ברגע שבן אדם, כשהוא אומר את המילה אני, הוא מתכוון לומר אני, והוא מתכוון כאילו רק לגוף שלו, רק לתפיסה שלו, והוא לא מבין שכל מה שנראה לו שזה לא אני, זה גם אני. זאת אומרת, בן אדם אומר אני. עכשיו, כשבן אדם אומר את המילה אני, במילה זה אומר שיש לא אני, כי אם הכל היה אני, אז לא היה צריך להגיד אני ולא אני. עכשיו, ברגע שבן אדם אומר את המילה אני, בעצם בזה הוא אמר שיש דבר שזה לא אני. עכשיו, זה נקרא תפיסה מצומצמת של האני. בן אדם תופס את האני שלו בצורה מצומצמת. בן אדם חושב שאני זה רק מה שנדמה לו שזה אני. אבל מצד הפרספקטיבה הגדולה יותר, שמה אין הפרדות בין אני ללא אני, כי גם האני וגם הלא אני, דהיינו גם מה שבן אדם קורא לו אני וגם מה שבן אדם קורא לו לא אני, או פחות אני, או שונה ממני, גם הדברים האלה בסופו של דבר הם חלק מישות אחת, הם חלק ממהות אחת, חלק מדבר אחד. כל הדברים בעולם, גם מה שזה אני וגם מה שזה לא אני, זה תמיד חלק מישות אחת כללית יותר. עכשיו, לא יצויר שהבן אדם היה נמצא בתודעה של הישות הכללית שכוללת בתוכה את כל הדברים, אז המילה האדם היה מרגיש אני כלפי כל הדברים. לדוגמה, נגיד ש בן אדם לדוגמה מרגיש אני כלפי יד ימין, בן אדם מרגיש אני גם כלפי יד שמאל, בן אדם מרגיש אני גם כלפי עין ימין, גם כלפי עין שמאל. זאת אומרת, כי כל הישות כולה, בן אדם מרגיש אני כלפיה. עוד פעם, בן אדם זה הגוף, יש ידיים, כל החלקים של הגוף, הבן אדם מרגיש כלפיהם את התחושה אני. אותו דבר בדיוק, האדם צריך להגיע למצב בפרספקטיבה הכללית של המציאות, שבן אדם יבין שהכל אחד, ושמצד האמת האני האמיתי של האדם, זה גם מה שנקרא אצל האדם אני, אבל זה גם המציאות כולה. עכשיו, ברגע שבן אדם מצליח להסתכל על האני שלו, הוא מצליח להסתכל על המציאות בעין אמיתית ולהבין שבאמת זה לא רק אני רוצה משהו ואז המציאות מתאימה לי או לא מתאימה לי, אלא יש אני אחד גדול שכל מה שאני הגדול הזה רוצה קורה. זאת אומרת, יש פה שתי פרספקטיבות. מצד אחד יש את האני הגדול, שזה המציאות, שכל מה שאני הגדול, כל מה שהמציאות רוצה קורה. ואיך אנחנו יודעים שכל מה שהמציאות רוצה קורה? כי עובדה שזה קורה. כל מה שקיים, זה ביטוי כרגע לפוטנציאל של המציאות, לכוח שמניע את המציאות. באותו רגע, זה מה שקורה, זה מה שרוצים שיקרה. ובן אדם אמור להגיע למצב של סבירות רצון מלאה מכל דבר שקורה בחיים, מכל דבר שקורה בעולם, בדיוק כאילו הוא עצמו עשה את זה. זאת אומרת, כמו שבן אדם, נגיד, יש לו איזה רצון לעשות איזה משהו, והוא עושה את הדבר הזה והוא שמח מכך שהוא עשה אותו,
באותו רמה בדיוק, בן אדם צריך להיות שמח בכל דבר ודבר שקורה, כאילו הוא עצמו עשה אותו. לעשות איזה משהו, והוא עושה את הדבר הזה, והוא שמח מכך שהוא עשה אותו, באותו רמה בדיוק, בן אדם צריך להיות שמח בכל דבר ודבר שקורה, כאילו הוא עצמו עשה אותו. והדרך היחידה של האדם להגיע למצב כזה שבו הוא יהיה שמח בכל דבר ודבר שקורה לו, או בכל דבר ודבר שקורה בעולם, זה על ידי שינוי תפיסת האני, על ידי שבן אדם מבין שהאני שלו זה בעצם לא מה שנדמה לו שזה אני, אלא זה גם האני הכללי של המציאות. עכשיו, ברגע שבן אדם, איך בן אדם יכול להגיע לתפיסה הזאת? בצורה יותר פשוטה ממה שזה נדמה. מי שרוצה להרגיש, להרגיש, לא רק להגיד או להאמין או לחשוב, מי שרוצה להרגיש ולחוות שכל המציאות כולה היא ישות אחת ושהכל זה ישות אחת, הבן אדם רוצה לחוות את עצמו. זה כמו לדוגמה, נגיד, להציע לאצבע לחוות את עצמה דרך הפרספקטיבה של היד, ולהציע ליד לחוות את עצמה דרך הפרספקטיבה של הגוף. אוקיי? בן אדם שרוצה לחוות את עצמו דרך פרספקטיבה גדולה יותר, כל מה שהוא צריך לעשות זה לשאול את עצמו שאלות. מה זאת אומרת לשאול את עצמו שאלות? לדוגמה, שאלה פשוטה, מי אני? מה אני? האם אני יוצר את עצמי? איך אני קיים? האם אני שולט בקיום של עצמי? מה זה האני הזה? מה זה הדבר הזה שקוראים לו אני? אני רוצה ועושה והולך וזה וזה, אבל מה זה האני הזה? מה זה הדבר הזה אני? בן אדם יש לו רצונות. בן אדם צריך לשאול את עצמו, מאיפה באים הרצונות האלה? מי החליט שאני ארצה את זה? למה אני בכלל לא רוצה אחרת? למה בכלל יש לי רצונות? למה אני לא חסר רצונות כמו אבן, לדוגמה? בן אדם צריך להתבונן על הדברים האלה, וברגע שבן אדם מתבונן על הדברים האלה, לדרך זה הוא בעצם מתחבר לשורש של האני שלו. כי יש אני, ויש אני רוצה, ויש מציאות. אוקיי, אבל לפני כן יש מציאות כללית, שחלק ממנה זה האני שלי שרוצה. זאת אומרת, האני שלי שרוצה, הוא רק חלק מאני אחד יותר גדול שרוצה. וברגע שבן אדם מתבונן על הדברים האלה, ממילא הוא חווה את עצמו בצורה אחרת. עכשיו, נחזור לעניין של הטוב והרע. כל זמן שבן אדם חושב שיש טוב ורע, דהיינו, כל זמן שבן אדם מבדיל בין טוב לרע, מובטח לאדם שיהיה לו שהוא יחיה עם פחד. בן אדם מפחד מכך שיש רע. בן אדם לא מפחד מכך שיש טוב, בן אדם מפחד מכך שיש רע. וכל זמן שיש אצל האדם הבדל בין טוב לרע, שבן אדם עדיין, למה לתינוק אין חרדות לצורך העניין? למה לתינוק בן אדם אין חרדות? כי עדיין אין לו רצון עצמי מוגדר, כי עדיין הוא לא יודע להבדיל בין טוב לרע. עכשיו, צריך להבדיל בין טוב לרע, אבל אף על פי כן, כל זמן שבן אדם מבדיל בין טוב לרע, כל זמן שבן אדם אומר זה טוב וזה רע, מה שקורה זה תהליך, זה תוצאה כזאת. ברגע שבן אדם אומר זה טוב וזה רע, אוטומטית זה גורם לכך שהאדם תמיד ירצה יותר טוב, ותמיד אדם יפחד להרגיש פחות טוב. מה שנקרא חוסר רושם מוחלט, תמידי ורציף. כל זמן, ונחזור לזה עוד פעם, כל זמן שהאדם אומר זה טוב וזה רע, האדם לא יהיה מאושר, לעולם לא יהיה מאושר, כי לא משנה מה שיהיה לאדם. אם הוא אומר על דבר אחד שהוא טוב, על דבר אחד שהוא רע, מה שזה גורם, שתמיד הוא ירצה יותר טוב, כי אם יש טוב ורע, אז תמיד יש יותר טוב ותמיד יש פחות טוב. בפרספקטיבה של הטוב והרע, אז יש יותר טוב ופחות טוב, דיין הוא טוב ורע. או רע ופחות רע, שזה בעצם עוד פעם טוב ורע. ברגע שיצרנו שתי ישויות של טוב ורע, ממילא יצרנו סקאלה וטווח באמצע של רמות שונות של טוב ורע. והאדם תמיד רוצה שיהיה יותר טוב, ותמיד מפחד ותמיד לא רוצה שיהיה פחות רע. שיהיה פחות טוב. עכשיו, מה זה פחד? הפחד במהותו הוא החשש של האדם, או חוסר הוודאות של האדם, מכך שהמציאות תהיה כרצונו. אם האדם היה בטוח במאת האחוזים שכל מה שהוא רוצה יקרה ושהמציאות תהיה כרצונו, לילה לא פחד ולא חרדה משום דבר בעולם. האדם מפחד מכך שהוא חושש אולי המציאות לא תהיה כרצוני. עכשיו, אם האדם היה תופס את הטוב ואת הרע כישות אחת, וכפי שאמרנו, זה לא משנה אם בן אדם יחליט שהטוב והרע שניהם טובים, או אם בן אדם מחליט שהטוב והרע שניהם רעים. זה לא העניין. העניין הוא שבן אדם יגיע להשתוות, השתוות של טוב ורע. כמו לדוגמה, נגיד שעכשיו בן אדם מצייר ציור, ובן אדם מצייר ציור של מלחמה וציור של שלום. בעיניו של הצייר, הציור של המלחמה והציור של השלום, הם לא יותר טובים יותר רעים. זה ציור וזה ציור. ברגע נגיד שיש סרט מצויר, ואנחנו מסתכלים על הסרט המצויר בחוץ, אין הבדל בין
דמויות בסרט. זאת אומרת, זה לא משנה מי סובל, האם סובל תום או סובל ג'רי. זה לא משנה איזה דמות מצוירת כרגע סובלת, או איזה דמות כרגע מנצחת. מה שמשנה שזה סרט מצויר, וכל סצנה וסצנה יפה בפני עצמה. זאת אומרת, גם סצנה של מלחמה יפה, וגם סצנה של שלום יפה. לדוגמה, בן אדם הולך לראות סרט. עכשיו יש סרטי אימה, יש סרטי קומדיה, יש סרטי אקשן, יש סרטי מתח, ויש סרטי... ואנשים הולכים לסרט כדי לחוות פחד. בן אדם הולך לסרט אימה כי הוא רוצה לחוות פחד. עכשיו, איך זה יכול להיות שבן אדם יוצא לחוות פחד? הרי כל אחד ואחד מאלה שנמצאים בסרט של האימה, שהולכים לראות סרט אימה, הרי אם עכשיו יהיה להם בחיים שלהם אימה, הם לא יוצאו את זה, אף אחד לא רוצה לחוות פחד. אז איך זה יכול להיות שאנשים הולכים לסרטי אימה, לראות סרטי אימה? ויותר מזה, יש אנשים שאחרי שהם חוזרים מהסרט אימה, אז הם מתחילים להרגיש לא טוב, כי אז הסרט אימה שהם ראו מתחבר להם בתוך המציאות. כמו לדוגמה, אנשים שלפני שהם הולכים לישון, הם לא רוצים לראות סרט אימה, כדי שזה לא יתערבב להם בחלומות. ועכשיו השאלה נשאלת, אם בן אדם באמת לא רוצה להרגיש פחד וחרדה, ואם בן אדם, לדוגמה, כשהוא הולך לסרט אימה, והוא נהנה בסרט, ואחר כך זה דופק לו את החיים, כי אחר כך בחיים הוא מתחיל לחוש פחד וחרדה. אז אם האדם באמת לא רוצה להרגיש חרדה, למה יש אנשים שהולכים לסרטי אימה? והתשובה היא מאוד פשוטה, כי ברגע שבן אדם מתייחס לזה כאל סרט, אז גם מהאימה הוא יכול ליהנות, גם מהאימה הוא יכול ליהנות, וגם מזה שמישהו נהרג, גם מזה הוא יכול לשמוח, כי זה לא יותר מאשר סרט. לא יותר מאשר דבר שהאדם מסתכל עליו מבחוץ, וכמו שאפשר, בן אדם יכול ליהנות מסרט כזה, בן אדם יכול ליהנות מסרט אחר, בדיוק באותו דבר. השאלה היא זה איך האדם תופס את זה. עכשיו, אם האדם נמצא בסרט אימה, והוא חווה את זה לתוך המציאות שלו, אז הוא לוקח איתו את האימה הביתה, ואז הוא באמת לא נהנה מהסרט אימה. הוא אומר, ראיתי סרט אימה, והסרט האימה הזה גרם לי להרגיש רע. אבל כל הזמן שבן אדם מסתכל על הדברים בפרופורציה נכונה, מצליח להסתכל על הדברים בחוץ, ממילא הוא מסוגל ליהנות גם מסרט אימה. עכשיו הנושא הוא פשוט. ברגע שבן אדם עושה הפרדה בין טוב לרע, הדבר הזה גורם לכך שהאדם תמיד יחווה פחד, ולכן 100% מהאנשים בעולם, בכל רגע ורגע, לא במקרים קיצוניים, כולם תמיד חווים סוג של פחד. עכשיו, ההבדלים זה רק ברמות הפחד. יש בן אדם שמפחד יותר, יש בן אדם שמפחד פחות. יש בן אדם שרגיל לפחד, יש בן אדם שלא רגיל לפחד, יש בן אדם שהפחד עושה לו סימפטומים כאלה, יש בן אדם שהפחד עושה לו סימפטומים אחרים. אבל חוסר העושר התמידי של האדם נובע מכך שהוא חי בפחד. הסיבה שבן אדם לעולם לא מאושר היא משום שהוא חי בפחד. גם אם יתנו לאדם את כל העולם ומלואו, האדם לא יהיה מאושר. למה? כי יש לו פחד. הפחד לאבד את מה שנתנו לו, הפחד מכך שיהיה פחות טוב. זאת אומרת, גם אם האדם מוכן להתפשר שלא יהיה יותר טוב, עדיין האדם תמיד יפחד ואולי אני אבד את הטוב שיש לי. והפחד הזה לא נותן לאדם מנוח. הבן אדם צריך להסתכל בעין אמיתית ולראות שגם אם יתנו לו את כל העולם ומלואו, עדיין הוא ירגיש רע. והסיבה שהאדם ירגיש רע לנצח תמיד היא משום שהאדם מפחד להרגיש פחות טוב. ולא משנה מה שיתנו לבן אדם, האדם תמיד יפחד להרגיש פחות טוב. וכל האנשים בעולם, בכל רגע ורגע, כל זמן שיש לאדם רצון או העדפה שהמציאות תהיה כך או אחרת, אוטומטית יש לאדם פחד מכך שהמציאות לא תהיה כרצונו. כי המהות של הפחד זה שהאדם מפחד מכך שיהיה נגד רצונו. וברגע שבן אדם, יותר מזה, ברגע שבן אדם נותנים לו מתנה, באותו רגע גם נותנים לו פחד. כי אם האדם נותנים לו מתנה והוא שמח לקבל את המתנה, באותו רגע נוצר בתוכו פחד לאבד את המתנה. ככה זה עובד, אין מה לעשות. ברגע שיש טוב, ברגע שבן אדם מרגיש טוב מאיזו סיבה חיצונית כלשהי, והדגש על חיצוני, באותו רגע האדם יוצר אצלו פחד. כי ברגע שיש לאדם מטרות והאדם מצליח להשיג את המטרות שלו, אז אומנם מצד אחד האדם מצליח להשיג את המטרות שלו, אבל מצד שני האדם מצליח ליצור אצל עצמו פחד. כי ברגע שבן אדם מצליח להשיג את המטרות שלו, בעצם הוא מצליח ליצור משהו שהוא תלוי בו רגשית, וברגע שבן אדם תלוי רגשית במשהו, ממילא הוא יוצר פחד. ילדים קטנים, אם בן אדם מסתכל, וילדים קטנים זה לא איזה סיפור מאגדות, ילדים קטנים, כל אחד ואחד שמתבונן בדבר הזה, הוא עצמו היה פעם ילד קטן. זה לא שבן אדם אומר, כן, אבל אני כל החיים שלי חי בחרדות ואף פעם לא הייתי בלי חרדות. כי בן אדם היה ילד קטן, שלפני שהוא יודע להבדיל בין טוב לרע, לפני שהוא אומר, זה יותר טוב מזה, זה פחות טוב מזה, הבן אדם לא היה לו שום חרדה. בן אדם מבחינתו רואה את האש, נכנס לתוך האש. אם זה כואב לו, יברח. אבל חרדה, אין דבר כזה חרדה ואין דבר כזה פחד. כי בן אדם, כביכול כשהוא קטן, אין לו מספיק שכל כדי לסבול. למה בן אדם סובל? בן אדם סובל בגלל מה שהוא חושב שיהיה, בגלל שבן אדם עושה ספקולציות מה יהיה וכו' וכו'. בן אדם חושב על הרגע הבא,
ואז בן אדם סובל, אבל לדוגמת זאת ילד קטן שהוא לא חושב על הרגע הבא, אין לו עדיין את השכל או אין לו מספיק דימון מפותח לחשוב על הרגע הבא, אז הוא לא סובל, כי אם בן אדם יעמיק את המחשבה שלו, הוא יסתכל שהסבל הוא אף פעם לא מראה, הוא אף פעם לא קיים ברגע אחד של המציאות. זאת אומרת, אם ניקח את כל המציאות כולה, את סך כל האירועים, וניקח מתוכם רק רגע אחד של מציאות, רק פריים אחד של הסרט של המציאות, ונתבונן על הפריים הזה ונשאל את עצמנו, לא יצויר שכל אורך חיי המציאות היה רגע אחד, האם ברגע אחד כזה פריים אחד של הסרט של המציאות, ונתבונן על הפריים הזה ונשאל את עצמנו, לא יצויר שכל אורך חיי המציאות היה רגע אחד, האם ברגע אחד כזה היה אפשר להרגיש חרדה? האם ברגע אחד כזה היה אפשר להרגיש אושר? אושר, מה שנקרא אצל אנשים אושר? התשובה היא שלא. ברגע אחד של מציאות, אם כל המציאות כולה הייתה קיימת רק רגע אחד, ממילא לא היה לאדם בכלל לא היה רצון עצמי. כי הרצון העצמי של האדם מבוסס על החוויות שהוא חווה, שהם גיבשו את הרצון העצמי שלו. שבן אדם נולד, עוד אין לו רצון עצמי. בנקודת התחלה, עוד אין רצון עצמי מוגדר. ואז האירועים שקורים לאדם במציאות מגדירים את הרצון העצמי של האדם. ואז במילה האדם, ברגע שככל שיש לאדם יותר רצונות, ברגע שבן אדם יותר צריך שהמציאות תהיה כך או אחרת, במילה האדם, אם הוא מצליח להשיג את המטרות שלו, אז הוא יותר שמח. אבל מצד שני, הוא כל דבר ודבר, הבן אדם חרד שאולי אני ארגיש, אולי אני ארגיש רע. עכשיו, גם כשבן אדם מצליח להשיג את המטרות שלו, אף על פי כן בן אדם לא מרגיש טוב באמת. זאת אומרת, אף אחד בעולם לא מצליח להרגיש טוב באמת, ולו רק משום שהטוב הזה תלוי בסיבות כלשהן. יש בעולם שני סוגים של טוב. יש טוב שנובע מעצמו, שהבן אדם מרגיש טוב מעצמו, ויש טוב שנובע בגלל סיבות כלשהן. מה זה נקרא טוב שנובע מעצמו? ברירת המחדל היא טוב שנובע מעצמו. ברגע שאין אצל האדם הבדל בין טוב לרע, אז הוא לא מרגיש טוב, הוא גם לא מרגיש רע, אבל הוא מרגיש משהו אחר שהוא טוב, שהוא יותר טוב מהדואליות, מההפרדה של הטוב והרע. כשבן אדם, העיקר העניין זה שבן אדם יצליח לתפוס או יצליח בשכל שלו ובחוויה הסובייקטיבית שלו, כי החוויה היא תוצאה של הבנה. ובן אדם שמבין משהו ולא מרגיש אותו, זה רק משום שהוא לא מספיק הבין את הדבר. כי ברגע שההבנה ממלאת את האדם, את כל כולו, באותו רגע האדם חווה את מה שהוא מבין. באותו רגע, בן אדם שיודע משהו ולא מרגיש אותו, זה רק משום שהוא לא מבין את הדבר הזה בשלמות. ובן אדם צריך להבין בשכל שלם ובלב שלם את העניין של האחדות שיש בין הטוב לרע. וברגע שיש לבן אדם את ההסתכלות הזאת של האחדות של הטוב והרע, באותו רגע מה שקורה זה שהאדם מתחיל להתייחס לטוב ולרע באותו מידה. עכשיו, גם בן אדם שבעיניו יש אחדות בין טוב לרע, עדיין גם הוא לפעמים מרגיש רע. מה זאת אומרת? כי עדיין יש לאדם רצון עצמי. גם בן אדם שחושב שהכל אחד, עדיין יש לו רצון עצמי, עדיין יש לו רצונות. אלא שהרצונות של האדם הם לא נפרדים מהמציאות. מה זאת אומרת? ברגע שבן אדם מסתכל על כל רגע של המציאות כעל ישות חדשה, אז הבן אדם חווה את המציאות אחרת. בן אדם אומר, אוקיי, ברגע הזה המצב כזה, ברגע הזה אני חווה רצון, ברגע הזה אני חווה שאני עושה פעולה, וברגע הבא אני חווה תחושה כזאת, וברגע הבא אני חווה תחושה כזאת. זאת אומרת, כל רגע זה משהו שלם בפני עצמו. ונסביר. ברגע שיש לבן אדם איזה רצון, הבן אדם אומר, אני רוצה עכשיו לשנות את המציאות, באותו רגע האדם מתחיל לפחד, כי אדם אומר, אולי אני לא אצליח לשנות את המציאות. לעומת זאת, בן אדם שמסתכל על המציאות כל רגע ורגע כעל דבר חדש, ושזה הכל מתהווה והכל נוצר בכל רגע ורגע מחדש, במצב כזה, גם כאשר האדם מרגיש טוב וגם כאשר האדם מרגיש רע, הוא תמיד מסתכל על זה מהפרספקטיבה של הבחוץ. מהפרספקטיבה של הבחוץ זה כל אחד. והנושא הוא מאוד פשוט. כל בני האדם בעולם, לעולם הם אף פעם לא מרגישים טוב בשלמות. ולמה הם לא מרגישים טוב? וגם אם יתנו לאדם את כל העולם ומלואו, הוא לא מרגיש טוב בשלמות. ולמה בן אדם לא מרגיש טוב בשלמות? בגלל שהוא אומר זה טוב וזה רע. ואז אוטומטית ברגע שהוא אומר זה טוב וזה רע, אוטומטית הוא גם מפחד לאבד את הטוב שיש לו. והפתרון הפשוט ביותר, או הפתרון האמיתי, אם הוא פשוט או לא פשוט, זינן אחר, אבל הפתרון האמיתי היחיד בעולם
להיפטר מכל סוגי החרדות ומכל סוגי הפחדים, מכל הסוגים שיש בעולם, זה אך ורק על ידי זה שבן אדם יפסיק לעשות הפרדה בין טוב לרע. וכי אם הכל טוב או אם הכל רע, אז במילה אין מה לפחד, כי הפחד הוא רק תוצאה של הרצון. בן אדם שאומר אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, אז הוא מפחד שאולי יקרה משהו שהוא לא רוצה. אבל אם הכל רע או אם הכל טוב, אם הכל אחד, הדגש הוא על האחד. במילה לא שייך להגיד אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, כי זה אותו דבר, זה כבר לא משנה אם זה ככה או ככה. ובעיה שבן אדם אומר שזה לא משנה אם כך או ככה, ההנאה שלו היא כבר בלתי תלויה, כי ההנאה נובעת מתחושת השלמות, מתחושת ההרמוניה עם המציאות. וברגע שבן אדם אומר זה יותר טוב מזה, או זה פחות טוב מזה, או כל דבר אחר, אוטומטית האדם מרגיש סוג של חרדה. ועכשיו כמובן השאלה נשאלת היא, זה בעצם איך בן אדם יכול לצאת מהתחושה של הפחד והחרדה. והתשובה כמובן זה תמיד להסתכל על השורש של הדברים. ואם נחדד את הדבר עוד יותר, כשאנחנו אומרים שאין הבדל בין טוב לרע, יש פה עוד משהו יותר עמוק. המשהו העמוק הוא שאיך שאמרנו בהתחלה, פחד וחרדה זה רק תחושה, זה לא יותר מאשר תחושה. כמו שיש תחושה של קור ויש תחושה של חום ויש תחושה של כל תחושה, ויש תחושה של אוהב, ויש תחושה של אוהב, ויש תחושה של פחד. זה לא יותר מאשר תחושה. עכשיו, בן אדם שסובל מחרדה, מה שהוא באמת סובל זה לא מהחרדה. הוא סובל מכך שרע לו עם זה שהוא מרגיש חרדה. חרדה זה תחושה. עכשיו, אם בן אדם רוצה להרגיש את החרדה, כמו לדוגמה, בן אדם שולד לסרט אימה ורוצה לחוות את הפחד, ממילא החרדה היא טובה מאוד, עד רבה הוא שמח, הוא אומר איזה סרט יפה היה שראיתי ונהניתי להיות בפחד. בן אדם הולך על רכבת הרים כדי לחוש פחד, בן אדם אומר אני רוצה לחוש פה את הפחד, רוצה שאדרנלין נזרום. זאת אומרת שהבן אדם שהוא נמצא בפחד וחרדה, הבעיה היא לא בפחד ובחרדה, הבעיה היא בכך שהוא לא רוצה את התחושה של הפחד והחרדה. עוד פעם, אפשר להגיד שהפחד והחרדה נוצרים כי מסיבות כאלה ואחרות, אבל הבעיה בפחד ובחרדה הם לא בעצם זה שיש פחד וחרדה. ואני אסביר למה, כי גם איך שאמרנו קודם, גם בן אדם שמבחינתו הטוב והרע עם אחד, עדיין יש אצלו רצון עצמי, ועדיין ברגע שיש בן אדם רצון, אוטומטית יש לו איזה סוג מסוים של פחד מכך שיקרה משהו נגד רצונו. אבל העניין הוא שברמה הפנימית ביותר, בן אדם צריך לרצות את הכל, בן אדם צריך לרצות להגיע למצב שבו הוא אומר גם אם יש פחד זה טוב לי, גם אם אין פחד זה טוב לי. לא בן אדם צריך להגיע למצב שבו הוא לא מפחד להרגיש פחד. וברגע שבן אדם לא מפחד להרגיש פחד, למילה כבר הפחד לא יכול לעשות לו שום דבר. הדרך האידיאלית להילחם ברע זה פשוט להגיד לו שהוא לא רע, פשוט להגיד לו שהוא טוב. זאת אומרת, האדם מפחד להרגיש רע, אבל אם האדם יגיד לעצמו אוקיי, גם הדבר הגרוע הזה ביותר גם הוא מקובל עליי, דיינו אני מרוצה ממנו בדיוק באותו מידה שאני מרוצה מדבר אחר. זאת אומרת, יש מצבים שאני רוצה משהו וזה קורה, יש מצבים שאני רוצה משהו וזה לא קורה, כשאני רוצה וזה קורה זה טוב, כשאני רוצה ולא קורה זה רע. אבל אף על פי כן, אני בתוך תוכי מסתכל על המציאות בפרספקטיבה כללית שבה זה ביטוי אחד וזה ביטוי אחר, ושניהם ביטויים של הרצון העצמי שלי. זאת אומרת, אם אדם יצליח לחוות שהאני האמיתי שלו זה האחדות, ממילא גם כשהוא עצמו רוצה וקורא נגד רצונו, כשהוא עצמו רוצה וקורא כרצונו, עדיין זה רק שני ביטויים שונים של האני העליון של האדם, כמו שכבר הסברנו את זה כמה פעמים. לדוגמה, נגיד שבן אדם עכשיו חולם חלום, ובחלום קורה לו משהו נגד רצונו בתוך החלום, הרי גם מה שקורה לו נגד רצונו זה בעצם רצונו. למה זה רצונו? כי האני של האדם שנמצא מחוץ לחלום הוא זה שהחליט שבתוך החלום יקרה כך או כך. כשבן אדם עכשיו חולם חלום, בתוך החלום הוא רוצה איזה משהו וקורא לו משהו נגד רצונו, מי החליט שזה יקרה נגד רצונו? הוא עצמו החליט שזה יקרה נגד רצונו. למה הוא עצמו החליט שזה יקרה נגד רצונו? כי האני שלו שנמצא, שחולם את החלום, שחושב את החלום, הוא זה שהחליט שיקרה כך או אחרת. אותו דבר בדיוק לגבי המציאות. בן אדם צריך להגיע להזדהות מוחלטת עם המציאות, שכשבן אדם יגיד אני, הוא ירגיש לא פחות מאשר מה שהוא מרגיש אני ולא אני, הוא ירגיש את האני השלם, את האני האחד. וברגע שבן אדם מגיע להבנה של השורש של האני הראשון, האחד, שממנו יוצאים כל הדברים, אז במילא האדם מסוגל לחוות צביעות רצון מלאה, גם בתחושה של פחד, גם בתחושה של כעס, גם בתחושה של רוצה, גם בתחושה של לא רוצה.
ואז האדם באמת מרגיש טוב באמת. והדרך כמובן להגיע לכל זה, איך שאמרנו, זה אך ורק על ידי התבוננות. בן אדם צריך להתבונן, ויש פה שתי אפשרויות. הדרך הקיצור היא אמונה, הדרך הסלולה והבטוחה היא ידיעה והבנה. בן אדם שרע לו ויש לו פחד וחרדה, אם הוא רוצה בשנייה אחת להיפטר מהפחד ומהחרדה, שיגיד לעצמו, מה אני מפחד מזה ומזה, אוקיי, גם אם זה יקרה זה טוב לי. בן אדם פשוט צריך ללכת על התרחיש הגרוע ביותר שקרה. בן אדם שמפחד מאיזה משהו צריך לשאול את עצמו, אוקיי, מה הדבר הגרוע ביותר שיכול לקרות לי, ופשוט להגיד לעצמו, אוקיי, גם אם זה יקרה גם זה טוב לי. ברגע שבן אדם באמת יחווה, באמת, והדגש פה על המילה אמת, ברגע שבן אדם באמת יחווה שמבחינתו גם אם יקרה לו הדבר הגרוע ביותר גם זה טוב, עכשיו אני אגיד, מה פתאום שאני ארצה כזה דבר? אוקיי, אל תרצה כזה דבר, אבל לפחות תבין שלו יצויר שבן אדם היה רוצה את הדבר הרע ביותר כמו שהוא רוצה את הדבר הטוב ביותר, ואני חדד יותר מזה, לא רק שבן אדם צריך לרצות את הרע כמו שהוא רוצה את הטוב, בן אדם צריך לרצות את הרע הגדול ביותר בעולם כמו שהוא רוצה את הטוב הגדול ביותר בעולם. בן אדם צריך לדמיין את הדבר הטוב ביותר בעולם שיכול לקרות לו, לדמיין כמה הוא רוצה את זה, עכשיו לדמיין את הדבר הרע ביותר בעולם ולדמיין שהוא רוצה את זה בדיוק כמו שהוא רוצה את הדבר הטוב ביותר בעולם. אם בן אדם יהיה בתודעה כזאת, לא יהיה לו שום פחד, שום חרדה ושום תסכול משום דבר בעולם. והדרך היחידה של האדם להגיע לתודעה כזאת היא רק על ידי זה שהוא מתחבר לשורש של הדברים, כי גם הרע הגדול ביותר בעולם וגם הטוב הגדול ביותר בעולם שניהם ביטויים של דבר אחד. לא משנה איך שבן אדם יסובב את זה, הטוב והרע עשויים מאותו חומר, הרגש החיובי והרגש השלילי עשויים מאותו חומר, הזמן והמקום עשויים אותו חומר, כל ממד המקום כולו עשויים אותו דבר, וחומר זה לאו דווקא חומר, הכוונה אותו ישות, אותו הוויה, אותו עניין. כל הרצונות של האדם, גם כשבן אדם אומר אני רוצה, גם כשבן אדם אומר אני לא רוצה, הרצון וההפך שלו וההיעדר של הרצון, או הרצון והלא רוצה, שניהם ישות אחת. יש פרספקטיבה מסוימת שבה אין הבדל בין רוצה ללא רוצה, אין הבדל בין יש לאין, אין הבדל בין פה לשם, אין הבדל בין שום דבר לשום דבר. וברגע שבן אדם מתחבר לפרספקטיבה הזאת, עכשיו יש לו שתי אפשרות להתחבר אליה. האפשרות הראשונה זה לידי אמונה. מה זאת אומרת לידי אמונה? ברגע שיש לבן אדם בעיה, בן אדם צריך להאמין, בן אדם יגיד אני מאמין שהכל אחד שהכל טוב, והדבר הגרוע ביותר זה טוב עבורי בדיוק באותו מידה כמו הדבר הטוב ביותר, ובאותו רגע לא יהיה לבן אדם חבדה. אם בן אדם באמת בלב שלם יגיד הדבר הגרוע ביותר בעולם טוב לי בדיוק כמו הדבר הטוב ביותר, אין לו יותר חרדה, כי ממה יכול להיות לך חרדה? אם הכל טוב, אז הכל טוב. או גם אין בעיה שבן אדם יגיד הכל רע באותו מידה. העיקר הדגש הוא שבן אדם יגיד, מבחינתי, מבחינת הרצון שלי, זה אין לי בעיה להגיד שהכל רע ואין לי בעיה להגיד שהכל טוב. העיקר הוא שבן אדם יגיד, אני רוצה את זה לא פחות, לא פחות ולא יותר מאשר אני רוצה את ההפך. זה עיקר העניין. אבל אף על פי כן, מאוד קשה לבן אדם להאמין בכזה דבר, כי אם עכשיו בן אדם מפחד מאיזה טראומה שתקרה לו, מפחד אולי תפרוץ מלחמה, אולי הוא יאבד את כל רכושו, אולי הוא יחולה, אולי הוא יסבול וכו' וכו'. אני יכול להגיד, טוב, תאמין שהכל טוב, תאמין שהכל אחד, ואז במילה לא יהיה לך שום בעיה של פחד וחרדה. אבל אף על פי כן, זה מאוד קשה, ואיך שאמרנו קודם, הסיבה שזה קשה, בוא נגיד, זה קל להגיד את זה, אבל זה קשה להרגיש את זה, והסיבה שקשה להרגיש את זה, זה כי הבן אדם לא באמת מבין את זה. מה שבן אדם צריך לעשות, זה פשוט להתבונן על המציאות בעין אמיתית, ופשוט לשאול את עצמו על כל דבר, מה הסיבה שזה קורה? למה קורה טוב? למה קורה מה? רע? מי יוצר את הטוב? מי יוצר את הרע? איך זה נוצר? מה גורם לכך שפעם אני רוצה משהו? מה גורם לכך שפעם אני לא רוצה משהו? מה גורם לכך שעל זה אני אומר שזה טוב? מה גורם לכך שעל זה אני אומר שזה רע? מה גורם לכך שאני חושב שזה טוב? מה גורם לכך שאני חושב שזה יותר טוב מזה? בן אדם חייב להתבונן ולנסות לגלות מאיפה נובעת הנפרדות של תפיסת הטוב והרע שלו. בן אדם חי בעולם 70-80 שנה ואומר זה טוב וזה רע, והוא לא מבין למה בכלל אני אומר שזה טוב וזה רע. מי החליט שזה טוב וזה רע? אולי שניהם טובים באותו מידה. אז הוא אומר, לא, אבל מה זאת אומרת? את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה. אוקיי, בסדר גמור, אבל מי החליט שזה אתה רוצה ואת זה אתה לא רוצה? מה קורה כאן? מה פתאום אתה פתאום רוצה את זה ולא רוצה את זה? ואז שבן אדם מתבונן בדבר הזה, אז השאלה שנוצרת לו, טוב, אז בוא נבדוק למה בכלל אני רוצה את הרצונות שלי, ואיך בן אדם יכול לגלות למה הוא רוצה את הרצונות שלו? על ידי שהוא יבדוק מי רוצה את הרצונות האלה. כי אם בן אדם יבין מי רוצה את הרצונות, יהיה אפשר להבין למה הוא רוצה את הרצונות. ומי רוצה את הרצונות? מי זה זה שאומר את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה? אני. אבל מה זה אני? מה זה האני הזה? מי זה? האם אני החלטתי, כאילו, האם אני מקיים את עצמי? האם יש בן אדם אחד בעולם שמסוגל להתחייב
הוא מסוגל לחשוב שהוא יכול לשלוט בקיום העצמי שלו? מישהו יכול להתחייב לכך שבעוד רגע אחד הוא יהיה מודע לעצמו? בן אדם בונה בניינים ותוכניות ועניינים, אבל אם בן אדם בכלל יכול להתחייב לכך שבעוד רגע הוא ידע שהוא עצמו קיים? בוא נניח שבן אדם ימשיך להיות קיים, אוקיי, אבל התודעה של האדם, בן אדם יכול להתחייב לכך שהתודעה העצמית שלו, שהאני שלו בעוד רגע ימשיך להיות קיים? כאן שבן אדם מתבונן בדברים האלה, עוד פעם, ונחזור השמיים, מתבונן בשכלו בדברים האלה, ומתרכז בהם, בן אדם בסוף מגיע להבנה שיש איזה אני אחד יותר גדול, שממנו יוצאים כל הדברים, ממנו יוצא התחושה של אני ולא אני, ממנו יוצא התחושה של רוצה ולא רוצה, ממנו יוצא תחושה של פחד ושל חרדה, ושל ההפך של זה, של ביטחון, ושמחה. וברגע שבן אדם מבטל את האני שלו, מה זאת אומרת מבטל את האני שלו? שבן אדם אומר, נכון שאני זה אני, נכון שאני לא מרגיש אני כלפי, כלפי דברים אחרים, אבל אף על פי כן, מצד האמת, האני הזה הוא חלק מאני אחד, חלק מישות אחת, הרבה יותר גדולה. ברגע שבן אדם מבין את הדבר הזה, אוטומטית, השכל שלו הופך לרגשות, וככל שבן אדם מבין את זה יותר, כך הוא מרגיש את זה יותר. ואז האדם ממשיך לחיות בעולם של הנפרדות, של הטוב ושל הרע, של לפני ושל אחרי וכו' וכו'. אבל אף על פי כן, בתודעה של האדם, ברמת הפנימיות שלו, הוא יודע ומרגיש שהכל אחד תמיד. ונסכם את העניין בקצרה. אמרנו, יש פחד וחרדה, וכל בני האדם בעולם, כל זמן שבן אדם עושה הפרדה בין טוב לרע, תמיד האדם יפחד מכך שהוא ירגיש פחות טוב. והדרך היחידה, ולכן כל בני האדם בעולם בכל רגע ורגע מרגישים סוג מסוים של פחד, פחד מכך שהם ירגישו פחות טוב. וגם אם יתנו לאדם את כל העולם ומלואו, הוא עדיין ימשיך להרגיש רע ולא מאושר וחוסר שלמות. והסיבה שהוא מרגיש חוסר שלמות היא משום שהטוב שלו הוא תלוי, הוא תלוי במה שיש לו או במצב של המציאות. בכל זמן שיש לאדם רצון עצמי נפרד מהמציאות, כל זמן שבן אדם עושה הפרדה בין אני רוצה לאני לא רוצה, בין יש לי לאין לי. עוד פעם, בן אדם צריך לעשות הפרדה בין יש לי לאין לי, אבל אף על פי כן בפרספקטיבה הפנימית, בן אדם צריך להבין שאין הבדל בין יש לי לאין לי, אין הבדל בין רוצה ללא רוצה, אין הבדל בין פחד ללא פחד, אין הבדל בין הדברים האלה. וברגע שבן אדם מצליח להסתכל לתוך, להסתכל למציאות בעיניים, ועל ידי נושא של שאלות, שבן אדם שואל את זה, מי אני? מה אני? למה זה קורה? מה הסיבה שזה קרה? מה הסיבה שזה קרה? ומה הסיבה של הסיבה? וכולי וכולי. עד שבן אדם בסוף, בעין שלו, בשכל שלו, הוא רואה את האחדות שבכל דבר. וכשבן אדם רואה את האחדות שבכל דבר, אז ממילא אין לו יותר שום פחד ושום חרדה, והוא חי בעולם שכולו טוב. ושיהיה לכולם המשך יום נעים. תודה.